אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, אביכם שבשמיים, ואומר ואומר ישראל אשריכם, ואומר ויאמר ישראל אשריכם, תראו מפחד כי טוב, ומישועת רשעים כי תבוא, הוצאו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום, כי עמנואל, כי עמנואל, כי עמנואל, כי עמנואל, ועד אז אני הוא, ועד אז אני אחמול, אני עשיתי ואני אשא, אני אשא ואמלט. אך צדיקים יודו לשמחו, יברכוכו צדיקים כלשונם. בר יוחאי, נשענת אשריכו, שמן ססון לחברך.